חדש אני יוצא, את האתמול כבר לא רוצה, הכל בינינו מסתדר, עוד יום עובר, כל הריבים, הפרצופים, הניצחונות, ההפסדים, הבטחתי לך שאשאר, עוד יום עובר, ועכשיו תחייכי, דרך שעברה לנו מהר, אל הרגע שנתן לנו יותר, להבין שלעולם לא אוותר, על ליבך אני שומר, בית, משפחה וילדים, את הטעם ששינה לי את החיים, והאושר הוא גדול ואמיתי, מהיום שאת שלי, ליום חדש איתך ממשיך, את החלום כבר לא צריך, ליבי זוכר, אותך שומר, עוד יום עובר, אשא אותך בשתי ידיי, הפסקתי כבר את נדודיי, אחזיק חזק, לא אשחרר, עוד יום עובר, ועכשיו תחייכי, דרך שעברה לנו מהר, אל הרגע שנתן לנו יותר, להבין שלעולם לא אוותר, על ליבך אני שומר, בית, משפחה וילדים, את הטעם ששינה לי את החיים, והאושר הוא גדול ואמיתי, מהיום שאת שלי, את חיי אקדיש לך עד שתביני שאני איתך, את ליבי אניח קרוב אלייך, שיהיה שלך, שעברה לנו מהר, אל הרגע שנתן לנו יותר, להבין שלעולם לא אוותר, על ליבך אני שומר, בית, משפחה וילדים, את הטעם ששינה לי את החיים, והאושר הוא גדול ואמיתי, מהיום שאת שלי, תגיד שלום. לא, לא. אתה רוצה הלו? אתה רוצה להתקשר לסבתא? מה תגיד לסבתא? סבתא. סבתא, ולסבא? תגיד סבא. תגיד סבא. בבא. אתה רוצה להגיד להם מזל טוב? תגיד מזל טוב. טוב. טוב, ותביא להם נשיקות. אתה רוצה נספור כמה ימי נישואים יש להם? אחד. שתה. עם. שה. שלוש. אר. ארבע. חמש. ש. שבע. שמו. תשע. 10. 25. תגיד 25. ונשיקות, תביא להם נשיקות. תגיד להם אני אוהב אתכם. נכון. ביי. כן, הפלאפון שלי מה נשבר. למי את רוצה להגיד מזל טוב? סיסרון, אפ, אוריה. לסבא. לסבא רון. יארה, מזל טוב לסבא. גדי. וסבתא. איזה סבתא? תיזהרי, יש פח השוקו, אני אקרא אותך. לא. לאיזה סבתא את רוצה להגיד מזל טוב? ראיה. מה סבתא ראיה הייתה? מה סיפרתי לך שהיא הייתה פעם? קלה. ומי היה החתן שלה? מי החתן של סבתא? חנוך. לא חנוך, גדי. סבא גדי וסבתא? רוני. מה רוני? סבתא ראיה. סבתא ראיה קלה. נכון, סבתא ראיה קלה.
תגידי לה, סבתא, מזל טוב. תודה, שתזכי להרבה אושר. כי אושר, מה עוד? שים. שמלה, שמלה. שמחה. שיחה, ואהבה. ואהבה, ונכדים בריאים. ושמביאים, נכדים חיחדים, בריאים. בריאים, ושמחים. שיחים, נשמה של אמא! מה עוד את רוצה להגיד לסבתא? חיוך, חיוך. מה עוד? אמא לתפוס אותך, את רוצה לתפוס אותי? כן, זה מתוקת. ומה לסבא את רוצה להגיד? שיהיה מה? אתם, שיתחתן עם סבתא רעיה. ומה עוד? הבריאות, בריאות נהדרת. מה עוד? שחלות, שיהיה חלות? ירה, תורידי את הרגל מהשולחן, זה לא מנומס. גם אני יודעת. טוש. את רוצה להגיד להם עוד משהו? לא, זהו? זהו. את לא רוצה לספר להם אולי סיפור? כן, סיפור. מה את רוצה לספר להם? חבר וסיפור. אני לא מרשה לעשות ככה. תספרי להם. יש פעם אחת אריה שחפה הצלח שלי. פתאום הוא ראה חיה התחכם פה והלך דוד עושה הרבה שלי יושב עם הקטן סביבות חפה בלון טוב. שושה, זה סיפור ממש יפה, כל הכבוד. עכשיו תגידי להם ביי סבתא וסבא. נשיקות. אני אוהבת אתכם. אני אוהבת אתכם. אני אוהבת אותך. החיים שלי. ביי.